לכולם, אז אנחנו שמים קרם ומתרגמים, אוקיי? זה הקרם, כבר שמתי לרוי קצת, נכון? ונעשה לכם גם חלק 2 מתי שזה יעצור, כי אני לא יודעת מה קורה עם טאבלט הזה, בזמן עוצר. את עושה לעיניים. וואי, איזה חתיך. אני אשים לי עוד קצת. אני לא רוצה עוד. אתה לא עוד. אני לא רוצה את זה עוד. לא רוצה את זה. אין בעיה, אתה לא חייב. מה את עושה הפנים שלך? זה שזה יעצר, אז נעשה עוד קצת. טוב, אז שמנו רוי בוא נראה מה עכשיו שמים. בוא נראה, עכשיו שמנו את זה. דורדורנט. לא, אני לא רוצה דורדורנט. לא, לך אני לא שמה, אבל בוא תהיה פה, שיראו אותך. דורדורנט. לא רוצה דורדורנט.